ערב טוב לכם, ברוכים הבאים לתוכנית שלי. אני שמעון ריקלין, איתי נמצא ארי גלר, הוא ילווה אותנו בתוכנית. אהלן, ערב טוב. אהלן, אהלן. מה שלומך? סטנדרטי פלוס. יופי, לפני שנתחיל להיכנס לעניינים הבוערים, אני רוצה להגיד לכם מה עשה לי את היום. זה מחקר שקשור לארכיאולוגיה, הוא קשור לתפילות. קשור לתפילות, אני מציע לכם להיות איתי, בעיניי זה פשוט מרתק. אז זה הולך ככה. חושבים שאני משוגע, אבל אני אספר לכם. גילו בקומראן ובעוד מקומות במדבר יהודה המון קטעים של מגילות. וניסו לפי כל מיני סימנים, לא נדבר עכשיו איך, לדעת איזה קטע שייך לאיזה קטע. ועכשיו יצא מחקר חדש, שאומר שבעצם המגילות שייכות לקבוצות של כבשים או פרות. ואז אם אני לא יודע אם הקטע הזה שייך לקטע הזה, אני מסתכל אם זה קבוצת הכבשים לפי גנטיקה ששייכת, כנראה שהם קרובים. אם למשל קטע אחד הוא של פרה ואחד של כבש, זה ברור שזה לא אותו הדבר. עכשיו, למה זה חשוב? יש לזה המון משמעויות, אבל אני אתן לכם דוגמה אחת. יש שאלה, מתי התחילו התפילות להיות בישראל בקשר לחורבן בית המקדש? והתשובה הרגילה היא שרבי יוחנן בן זכאי מתקן את זה, נהרס, נחרב בית המקדש, ואז עוברים מיהדות מקדשית ליהדות מדרשית ומכוננים תפילות. והנה אנחנו מסתכלים במדבר יהודה, קט שנקראת קט האיסים. אנחנו מדברים על מאה שנייה, מאה ראשונה, לפני הספירה. בית המקדש נחרב ב-70 לספירה, כמעט 200 שנה אחרי. יש שם מוצאים קטעי תפילות שנקראים שירי עולת השבת. עכשיו מוצאים 10 קטעים כאלה, 10 פרגמנטים של שירי עולת השבת. אני לא אכנס מתי שרו אותם וכל זה, זה טלוויזיה. אבל את כל התשעה מוצאים בקומראן. הקטע הדרמטי הוא שעוד קטע אחד של שירי עולת השבת, שירי עולת השבת של האיסיים, מוצאים 10 קילומטרים דרומה משם במצדה. עכשיו השאלה היא, האם מישהו מקומראן נסע למצדה, ואז אנחנו אומרים, זה רק קט קומראן שרה את שירי עולת השבת, וזה לא משהו שהתחיל בישראל תפילות לפני החורבן הבית, או שגם במצדה ובעוד מקומות אחרים התחילו להתפלל כאשר יש בית מקדש קיים. ופה נכנסים העניין של הכבשים והפרות. כי מתברר שהפרגמנט, אותו קטע של המגילה שנמצא במצדה, תו זיכרוני, אבל כדי שנבהיר את זה, הוא על פרה. והפרגמנטים שמצאו בקומראן הם על כבשים. מה זה אומר לנו, ארי? שזה כנראה משהו מקומי ממצדה. כלומר, תפילות לפני חורבן הבית לא היו במקום אחד, יש לנו כבר ידיעות משני מקומות לפחות, שמתחילות להתפזר בישראל, והמשמעות של זה הן מרתקות, אבל לא ניכנס לזה כי העורכת כבר צועקת עליי. אז אנחנו נתחיל את התוכנית בענייני היום, מעניינים, יותר מעניינים, ננסה לעשות לכם תוכנית מרתקת, נמצא איתנו גם ברוך ידיד, האחראי על תיק הערבים אצלנו. בואו נתחיל לראות את הציוץ הראשון. כן, ארי, בבקשה. לקרוא, באימון הפסידי הראשון שלנו בצהלים, הגדוד לא שוחרר הביתה בגלל טענה לחוסר של, שימו לב, 200 קסדות. אחרי חצי יום שבו שיחקו על עוצר יציאות עד שמי שמחזיק בקיטבק 200 קסדות יחזיר אותן, למגד נמאס והוא עלה בעצמו מטש שעלה לו הרבה כסף ככל הידוע לי, זו מתברר השיטה בצהלים, לזרוק את אוזלת היד. כן, וכולי, זה בא על ציוד של קרמלה משנה, דיווח של קרמלה מנשה, שמספרת שהחליטו להעמיד לדין חיילים בצהלים שנגנב להם ציוד צבאי. ברוך, מה אתה אומר על זה, תגיד לי? על זה שהם מעמידים את החיילים לדין ומבטרים לבדואים, לא עצרו אחד בתקרית שהייתה שראינו. מעליב. מעליב. מצית, יפה מאוד. מה אתה אומר, ארי? תערף אליו. חבר'ה, אתם מרתקים. אמרת לכם, תהיה תוכנית מעניינת. קדימה, בואו נראה סרטון. About racism, anti-blackness or violence. About racism, anti-blackness or violence. I will use my voice in the most uplifting way possible. I will use my voice in the most uplifting way possible. And do everything in my power to educate my community. I will love my black neighbors the same as my white ones. טוב, זה המשך הצהרות בארצות הברית שבהם אנשים הלבנים, כלומר חלקים מהשמאל הפרוגרסיבי, מבקשים סליחה מכל מיני מיעוטים, או כמו שאני קורא לזה, טירוף הדעת ואובדן העשתונות, ממשיך. למה זה חשוב?
כי דברים שאנחנו רואים בארצות הברית, הרי, אחרי כמה שנים מגיעים לישראל. ואני אומר לך שאני לא אתפלא אם עוד כמה שנים אנחנו נראה פה קבוצות של שמאל פרוגרסיבי קוראים ברך לפני ערבים ובקשים מהם סליחה. אני מדמיין, אני מגזים. מה אתה אומר? נעשה יותר ממשפט, יותר ממילה. כן. תראה, לא, בדרכי לפה עברתי ליד משרד מבקר המדינה, זה כזה הדרך, ועמד שם האדם בחוץ, לבד, בודד, עם משקפי שמש, נראה כזה חסון בשנות ה-50 לחייו, וחולצה עליה כתוב ישראל חדשה, חדשה. וזה היה נראה כמו מחאה, הוא הגיע במחאה של אדם בודד מול המערכת. לא ברור לאן זה הולך, אבל נורא ברור ש... יש, עמד שם מישהו שהוא כנראה מספיק, סליחה שאני מעליב, מטורלל, כדי להשקיע את כל חייו כרגע בדבר הזה, בלי שבכלל ברורה מה התוצאה. וזה מתחבר למה שאנחנו רואים כאן, וזה מתחבר לעוד הרבה דברים. אבל מכיוון שאתה חי בישראל, ואתה מקבל את הדברים אחרי ארצות הברית, אחרי אמריקה הגדולה, אני באתי מהמגזר החרדי. ואני okay. מכיר במגזר החרדי, יש, בבטח במאה שערים ובאזורים האלה, יש אין ספור אנשים משועממים, שהם יוצרים מחאות על קברים, על כל מיני חילולי שבת, אתה יודע, כזה איזוטרים שלו, שרק להם זה מפריע, ועל עוד כל מיני פעילויות מהסוג הזה. רוצה לומר, יש אנשים שזמנם בידם, ומחשבתם כנראה לא בראשם, ולכן אנחנו, ולכן אנחנו רואים את זה. ואצל השמאל זה הגיוני, כן, הקמפיין... של נגד, הוא כבר יצא, הוא יצא מדעתו. בוא נראה ציוץ הבא, מוסי. כן, בבקשה, אז אתה ביקשת. כשאני שומע את יורם לס וקורא את רוגל אלפר בארץ, מדברים על האין קורונה, אני מתחיל להבין איך צמחה התופעה של הכחשת שואה. לא קצת חזק מדי. לא קצת שואה, בכל אופן. אתה יודע, אצלי שואה זה... משהו מעבר. אז יעקב ריבלין הוא עיתונאי חרדי, פרשן חרדי, והוא מאוד ציניקן, הוא גם הסביר מיד אחרי זה את הציוץ, אבל מה שהוא רוצה לומר, תראה, אנחנו הרבה פעמים כישראלים, כיהודים, שואלים איך אנשים מסוגלים להכחיש שואה. זאת אומרת, כאילו, איך הם רואים משהו שחור, ואז מישהו אחרי זה אומר לבן. זה כאילו, זה לא הגיוני. הוא לא בא להשוות, הוא בא להראות, כשאנחנו מחפשים להבין משהו לא הגיוני, כבר היינו. ערב טוב לקובי פינקלר, הפרשן הצבאי שלנו. שלום, שמעון. מערכת הביטחון נדרכת לקראת ביצוע החלת הריבונות. אתה חוזר מדיון שדן בזה, דיון בצבא. כן, באמת מערכת הביטחון נדרכת. תשמע, אין לדעת. אף אחד לא באמת יודע. התאריך הזה הוא כללי. לא בטוח שבכלל התכוונו דווקא לתאריך הזה. אני יכול לחדש לך. הלחצים גם מהאמריקאים, גם מהירדנים. כמובן גם מהפלסטינאים גדולים, ולכן מערכת הביטחון חייבת להיערך, וזה מה שהם עושים. למעשה אתמול והיום הם תרגלו גם תרגיל מלחמה גדול. היום אחר הצהריים יושבים גם הרמטכ"ל, גם סגנו אייל זמיר, גם ראש השב"כ נדב ארגמן, בדיון מעמיק ראשון, לאחר שהם לומדים את החומר, מקבלים את החומר, גם הם לא יודעים בדיוק את המפות. מה שיודעים בצורה כללית זה תמונת המפה של יהודה ושומרון על כל חלקיה, על כל אגפיה, בייחוד באזורים שקשורים לגב ההר ולבקעת הירדן. תגיד, רגע, קובי, קובי. זה גזירה מדינית. ברור, אבל תסביר לי למה חשוב שהם יראו את הדיוק של המפות. אנחנו יודעים, אנחנו מכירים את הסיפור. יודעים 30%, יודעים בקעת הירדן, יודעים שיש בעיה בין 16 ל-20 יישובים. למה מסתירים בעצם את המפות? למה לא מראים להם, לפחות להם, את כל המפות כמו שהם? כיוון שברגע שיראו להם את המפות, החשש הגדול הוא שזה יהיה איזשהו דפוס פעולה שעליו הם חותרים. עליו זה הדרג המדיני. וצריך תמיד להבדיל בין הדרג הצבאי כמובן לדרג המדיני. הדרג המדיני מקבל כל הזמן את כל תמונת המצב, וממנה נגזרות הרבה מאוד דברים. למשל, כמו שאמרתי לך, אם האמריקאים הולכים עכשיו ויוצאים מכל האזור המזרח התיכון, וזה בהחלט אמירה, שימון, אנחנו הולכים עליה בנפרד, אבל האמריקאים הולכים ועוזבים. אומרים לנו, אנחנו נותנים לכם את המימד הזה של יהודה ושומרון, אבל זה לא נכון לעשות את זה בעת הזו. הירדנים, בשעה שמנהלים איתנו ועם האמריקאים שיח רחב וכאב, משגרים גם כן מסרים, אם תעשו את זה ברמה כזאת ואחרת, למור סתם אני אומר, כ5%, 7%, בנקודה כזאת ואחרת, אל תצירו יותר מדי הצהרות, זה ייראה אחרת מאשר מחר יעמוד ראש הממשלה ושר הביטחון, שאגב לא רואים עין בעין את כל הדברים יחדיו,
זה לא התמונה שהוצגה לנפתלי בנט לפני חודש ימים. זה אני יכול לומר לך בעקבות הדיון של היום. מה שנפתלי בנט, שר הביטחון הקודם, הטוב והמצוין מבחינת מערכת הביטחון, קיבל לידיו, זה לא התמונה של היום. לראשונה נפגשו גם היום בני גנץ עם ביבי נתניהו, בנימין נתניהו ראש הממשלה, דנו ביניהם, הגיעו להבנות כאלה ואחרות, אבל חילוקי הדעות נשארו ונותרו גדולים, ותמיד הם יהיו גדולים. לכן אין שום סיבה בעולם שכל מפקדי צה"ל, קציני צה"ל ואלופיו יקבלו את המפות, כיוון, או את התרשימים, כיוון שהתמונה לא בדיוק ברורה. מה שהיא ברורה לחלוטין היא הדבר הבא, שברגע שיכרז איזשהו דבר, תהיה התקוממות. יכול להיות שתהיה ברמה של 20%, 60%, 100%, ואז יגייסו את כל 21 הגדודים של הסדיר ושל המילואים שמיועדים לתחומי יהודה ושומרון, גדודים של מילואים שמכירים היטב את השטח, וזה ישנה בהחלט את התמונה. היום אפשר לספר לך, שמעון, ולצופים שלנו, כמעט ולא מתקיימים אימונים בגלל הקורונה. אי אפשר להחזיק את האנשים מצד אחד מחשש שאולי הם ידביקו, מצד שני, המצב הכלכלי של המשק, כולנו יודעים אותו, לא נפרט אותו שוב עכשיו, ולכן משתדלים לא להזמן את המילואים. והיה ובעוד שבועיים מתחילה אינתיפאדה, שיכולה להיות בהחלט מעשית בשטח, הצבא צריך להיות מוכן. לכן הצבא אומר, אני מוכן לכל מה שתגידו לי. כל תרחיש שתציגו בפניי, אני איתו אתמודד. מציגים בפניו את האפשרויות האלה והאלה והאלה, בואו תכינו את עצמכם לכל תרחיש שהוא. קובי, אני רוצה מילה איתך ברשותך על צאלים. כמה הרמטכ"ל כוכבי מוטרד, תסלח לי שאני אומר לך, מהביזיון בצאלים, מההשתוללות של הבדואים, ומזה שבסוף את מי ששופטים ומאשימים, זה את חיילי המילואים. אני אגיד פה משהו, אני קצין במילואים, לא בדרגה נורא גבוהה, אני סרן. אני לא הייתי מגיע לצאלים. אני צריך לבוא לשם ולשמור על עצמי, ואחרי זה מאשימים אותי? מה זה? טוב, בוא נעשה סדר בין הדברים. קודם כל, הסיפור, יש שני סיפורים. יש סיפור שהיה שלשום, ויש סיפור שהיה לפני למעלה מחודשיים-שלושה. באמצע חודש מרץ, באמצע הסיפור, או בתחילת הסיפור של הקורונה, צריך להבדיל בין שני הדברים. אלא לא, אבל אני לא מתייר. קודם כל, נתחיל בסיפור הנקודתי של שלשום. בסיפור של שלשום, הלא נעים עם הג'יפים, מדובר בשטח מחוץ לבסיס צאלים. הרמטכ"ל, שאלת עליו, אענה לך. כי בדקתי עם סגנו, גם היום. הנה לך עובדות. הסיפור בפועל מתחיל מחוץ לבסיס, בשטחי האש, כאשר חטיבת הנחל עושה שם פעולה מאוד טובה, מאוד יסודית, והיא עושה את השטח כדי להתאמן לא רק במסגרת שטחי הבסיס. והם מגיעים לאימות עם בדואים. מחליט המפקד שם לרדוף אחרי הבדואים, כמו שמצופה, כמו שאמרת אתה, שהיית קטין, גם אתה, אם היה לך את העוז ואת האומץ, ואת ההחלטה לשמור על כל חבלי וחלקי ארץ ישראל, היית עושה את זה. וכך נהג הקצין הזה ביחד עם פקודיו. והם התחילו ממרדף אחרי הבדואים האלו. אלא שברגע שאתה מגיע לתוך מתחם הכפרים שלהם, ואתה יודע מה זה כפר בדואים. זה אוהלים קובי, אוהלים. קובי, אוהלים. קובי, אתה לא, קובי, אתה נותן לי כרונולוגיה. אנחנו מכירים את הכרונולוגיה. אני אשאל אותך שאלה נורא פשוטה. האם הרמטכ"ל או מפקד בסיס צאלים או מישהו, אלוף פיקוד דרום, מתכננים לעשות איזה שינוי, או מה שהיה ומה שיהיה. כרונולוגיה אנחנו יודעים. לא, לא, זה לא כרונולוגיה, זה מה שהיה שלשום. הרמטכ"ל מהיום הראשון שנכנס לתפקידו, החליט שנושא הגנבות מהבסיסים ירד מסדר היום, וירדה הכמות ב-78%. כמות הגנבות מהבסיסים ירדה ב-78% בשנה וחצי האחרונים, ברגע שכוכבי נכנס לתפקידו. ישנם מקרים מחוץ לבסיסים, שזה כבר עניין של המשטרה. לכן אייל זמיר היום מדבר עם סגן מפכ"ל המשטרה, למור, בואו תטפלו אתם בתוך הכפרים. אנחנו לא יכולים כצבא להיכנס לתוך כפר בדואי. הבנתי. ותפקידכם. לכן, כן, הצבא רוצה להיכנס לזה, כן מיועד, וכן רוצה לשמור על חיי החיילים. אשרי המאמין, קובי פינקל כרגיל, לעונג. תודה רבה לך. תודה. ברוך ידיד. תודה. ראש הדסק הערבי שלנו, מה שלומך? מעולה. בוא תספר לנו מה קורה בשטחי הרשות, והם שומעים את ההתרחשויות בישראל, כמה הם לוקחים את זה ברצינות, כמה הם מוטרדים, מה התגובות שלהם? אני חושב שהם מוטרדים מאוד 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 מאוד, אבל 48 השעות האחרונות, זה תפס את כל הכותרות בעיתונים, בבלוגים, ברשתות החברתיות, וגם בקבוצות וואטסאפ שאני שותף להן.
יש שביב אחרון של תקווה, והוא הסכסוך המתפתח בין ראש הממשלה לבין ארגוני ימין ומתנחלים. עד כדי לא, כך... לא, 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 רגע, רגע. מה אתה אומר לי פה? שיש שביב של תקווה ברשות הפלסטינית, שלא תהיה התוכנית ולא תהיה ריבונות, בגלל הסכסוך בנתניהו לאנשים בימין. זה מה שאמרת עכשיו? כן, כן, ונוסף, שמשום הלחץ התקשורתי, הפרסומים התקשורתיים, הלחץ האמריקאי על נתניהו, הוא עלול להשתמש בקונפליקט הזה שיש בינו לבין המתנחלים, כדי לדחות את סיפור החלת הריבונות. הערכה האחרונה ששמעתי אתמול, כשהייתי בפעתי רמלה, היא שכנראה שהנזק יסתכם בהכרזה עמומה על החלת חוק, לא ריבונות. הפלסטינים מבחינים בין החלת חוק בהתנחלויות לבין החלת ריבונות. אבל זה לא חדש. הצורת חשיבה הזאת היא לא חדשה. אם ניקח את הארבע... הם מודאגים אבל... אם התוכנית הזאת יצא לפעול, בוא נגיד שבאמת ראש הממשלה הולך על הקום. הם מודאגים מאוד. ובוא נגיד שראשי מועצת יש"ע, תסלחו לי, כן? אני אגיד את זה בצורה בוטה, יתפסו שכל ולא יתנגדו לזה. אפשר להעיר ולתקן, אבל זו תוכנית בעיניי היסטורית. הם מודאגים. אז בוא נגיד, הם מודאגים מזה, ראשות הפלסטינית? ששום יתראיין שר ברכת הטלוויזיה ומציג את עשרת התנאים שהתוכנית מציבה בפניהם. אין, אני אומר לך כאן, אין סיכוי בעולם, אין סיכוי בעולם. בוא נגיד חלק מהם, הכרה בריבונות ישראלית שם, הכרה בירושלים בירת ישראל. הכרה ביהדותה של המדינה. יהדותה של המדינה. כל תוכנית הפיתוח הפלסטינית תלויה באינטרס הצבאי הישראלי. איסור. התושבים שיסופחו לא יקבלו תעודות זהות. איסור, איסור שבא וכל, אין סיכוי בחיים. הקמת דוויילה, מדינונת ולא מדינה, אומר סבא ריקת. דאולה זה מדינה, לא? דאולה מדינה, דוויילה מדינונת. דוויילה. זה גם אפילו משמש באופן גנאי. הרשות את חמאס בעזה מכנה בתואר דוויילה. כלומר, אחרי... הם דיברו על הדוויילה, קיבלו דוויילה בעצמם. ואנחנו מדברים עכשיו על שני דוויילות. אומרים אנשי חמאס דוויילה באיוש, אומרים אנשי עזה, אנשי הרשות דוויילה בעזה, אבל הצורת חשיבה הזאת היא לא חדשה. אם ניקח את השלוש או שלוש וחצי השנים האחרונות, שים לב, כשהם הבינו מי הוא טראמפ שעומד מולם, היו כמה תקוות. האימפיצ'מנט שלו בא. כתבי האישום של נתניהו, והוא עדיין ראש ממשלה. אמרתי את זה כאן. שלוש מערכות בחירות שהמרו על שינוי פוליטי בישראל שלא קרה. המרו על המשותפת שלא נכנסה. ואני אומר לך שמאז שהורכבה הממשלה החדשה, אני קיבלתי טלפונים מהרשות הפלסטינית לגבי כל אות ופסיק בדברים שאמר נתניהו בכנסת, או ביקשו שאני אסייע להם כדי להבין את ההסכם הקואליציוני, ולכן התקווה האחרונה שנשארה זה שהדבר יתמסמס או יידחה. ציפיתי ברוך בעניין הזה שהם יעזרו בראשי הדסק של הערוצים השמאלנים. אבל סתם. יש דסק מעולה בביטחון המסכל, הוא בקיא מאוד מה שקורה כאן, לא צריך. אולי זה דווקא סימן טוב בעצם שאנחנו רואים שהם כל כך הרבה פעמים חשבו שזה לא יקרה ובסוף הם התייאשו שברגע שזה כן יקרה זה יעבור, כי כבר הם עברו את המחשבה שזה... בחדרי חדרים ברמלה מדברים לגנאי על מדיניות ההמתנה של אבו מאזן שהביאה אותם למה שהביאה. שגרירות אש"ף נסגרה בארצות הברית? נסגרה. השגרירות עברה לירושלים? עברה. בחרין, הוועידה התקיימה? התקיימה. ואתה אבו מאזן, מה אתה עושה? אז אולי... תשמע, רגע שנייה, תשמע, לפני השגרירות בירושלים הזהירו אותנו, השטח עיווה, לא היה כלום. אני שואל אותך, אתה באמת חי את השטח, אתה חושב שהפעם זה יכול להיות משהו אחר? אנשי פתח אומרים, שאם אנחנו הולכים עכשיו אל מעבר למתרסים, כמו שקרא לנו המפקד הצבאי מחמוד אל-עלול באוקטובר האחרון, לא בטוח שהציבור מגיע איתנו. זאת אומרת אנשי פתח. כלומר, אתה סקפטי לגבי בעבירת השטח. זה יכול לקרות. שער בנפשך שיש אירוע שבו נהרגו איקס ילדים. תאר לך אירוע שיצית דרך הר הבית. יש כמה סוגיות שמדליקות את הרחוב הפלסטיני. הר הבית, אסירים וכמובן הרוגים. אבל... אבל לא התוכנית עצמה. תשים לב מה שאתה אומר לי. שריבונות כהן או לא, היא לא מדליקה את הרחוב. שמע, אם אתמול היית בחברון, היית רואה מול המתק הישראלי, מול המנהל האזרחי הישראלי בחברון, אלפי פלסטינים שעוקפים את הרשות הפלסטינית ומגיעים באופן ישיר אל הישראלים כדי לקבל היתרי עבודה. זה בזמן שהפתח בסוף שבוע שעבר מרים קמפיין שנועד ליצור, למנוע את הקשר. זאת אומרת, הפועלים מה אמרו למעשה? עזבו אותנו מהסיפור, אנחנו ניגש לישראלים, למרות שאתם אוסרים עלינו, אנחנו לא בוגדים, תראה ברשתות, אנחנו לא בוגדים, אנחנו רוצים לחיות. כמה חמאס מוטרדים בעזה מהתוכנית?
אנחנו נדבר על זה במהדורה בהרחבה. מסתמן שאתה יודע, הרשות הפלסטינית נמצאת היום במעבר ארז, לצד המתק הישראלי. הרשות של אבו מאזן נמצאים במעבר ארז. כרגע הם לא נמצאים משום שהם הקפיאו יחסים. יש כרגע כוונה בחמאס להקים מנהלת לתאום עניינים אזרחיים מול ישראל באופן ישיר, שלא דרך הרשות, מה שאומר שהרשות עם חלמה לחזור לעזה, גם החלום הזה מתפוגג. אני יכול לספר לך שאנשי תגיד לי, חמאס... תגיד לי, אני שומע אותך בעצם... אנשי כן. חמאס פנו למוחמד, לאנשיו של מוחמד דחלן מהפתח, בעלי קשרים טובים עם המצרים, שיעמדו בראש הוועדה כדי שהחמאס עצמה לא תבוא במגע לרחמנה ליצלן עם הכיבוש. מה שאני שם... וארי, בבקשה. כן, אז מה שתיארת פה זה פנטסטי בחזונו של שמעון ריקלין, ואני רוצה להבין... אוקיי, אחרי שאנחנו מבינים את הסיטואציה הזאת, מה כן החלומות שלהם? למה הם כן מצפים? זאת אומרת, איפה גבולות המשחק החדשים שאנחנו מבינים שהם התייאשו מהחלום הישן של לחזור לישראל וכל הדברים האלה ויקבלו סיפוח? של מי? של הרשות? כן. המינימום 67. המינימום 100%. לפי כל מה שהצגת פה, הם למעשה ויתרו על זה כבר. זאת אומרת, גם הם מבינים שאף אחד לא יצא איתם להילחם. נכון, אבל העמדה הלאומית הפלסטינית לא משתנה אפילו במילימטר. גם חילופי שטחים לא מקובלים. ולצד זה מתפתח חזון כלכלי אולי, שייכנס לוואקום של הלאומי שלא קיים? אני חושב שאמרתי פה, סובה כלכלי הוא לא סובה מדיני-פוליטי, בטח לא בחברה הפלסטינית. זה לא ישקיט את התיאבון, את הרעב או את הדחף. זה לא יקרה. רגע, לסיום אני רוצה לשאול אותך, באמת, לסיום מוסי אומרת, אני שומע ממך בעצם סוג של השלמה, גם ברצועת עזה וגם ביהודה ושומרון, אתה לא לוקח אחריות, גם יכול להיות שיהיו פיגועים חס וחלילה וכו', אבל בגדול, המהלכים שמשני התנועות האלה אנחנו רואים, זה כל אחד מנסה לתאם את היחסים עם ישראל ולראות מה יקרה. הרשות פספסה את רצועת עזה בהיעדר התיאום הישראלי, עזה זאת הזדמנות פז שלה, להתנתק לחלוטין מהתלות ברשות הפלסטינית שנמצאת היום במעבר ארז ומתנת את העניינים האזרחיים. תיאוריית הדיומינו של המזרח התיכון ובמיוחד מדינת ישראל, תודה רבה ברוך ידיד, הועלת לנו מאוד. גם קצת הצחקת אותי, שהרשות הפלסטינית מצפה שהסכסוך בין מועצת יש"ע לנתניהו יציל אותה מהחלת הריבונות. המזרח התיכון, חברים, אנחנו יוצאים לפרסומות, תכף נשוב. ערב טוב לניצן לוטם, סטודנט לעבודה סוציאלית, וליונית רוזיו, שהיא אחות של ארז צדוק שלנו בכלל, שהיא גם סטודנטית לעבודה סוציאלית באוניברסיטת תל אביב. אתם עשיתם סרטון שהוא בעצם סוג של קמפיין שרוצה להגביר את המודעות ולספר את הסיפור של ילדים שסבלו אפליה, התעללות והזנחה דווקא בתקופת הקורונה, נכון? גם, כן. גם. אתם רוצים להגיד כמה מילים או שקודם כל נראה את הסרטון? נראה את הסרטון. נראה את הסרטון. בואו נראה את הסרטון. הם אמרו. ערן השכן היה זה ששמע את הצעקות. מי שעזרה לי זאת הייתה הגננת שלי אלה, ששאלה אותי למה אני כל הזמן לבד. מה שהציל אותי זה שהמדריכה מירי ראתה שאני עצובה. רועי המורה היה הראשון שהאמין לי. זו הייתה רופאת טל שראתה את ה... סימנים על הגוף שלי. לקראת החזרה לשגרה, לנו, האנשים שרואים ופוגשים את הילדים, יש את האחריות לשים לב לפגיעות, סימני מצוקה ולהזנחה. אם את או אתה מזהים ילד במצוקה, סמכו על תחושות הבטן שלכם ודווחו. יש לנו את היכולת להציל אותם. טוב, יונית. אוקיי, אז אנחנו בעצם קבוצה של שבעה סטודנטים לעבודה סוציאלית. איזה שנה? תל אביב. שנה שנייה מתוך שלוש, בתוכנית ההשלמות. בהנחייתה של פרופסור קרמית קץ. נתנו קרדיט, אוקיי. השנה אנחנו בעצם... יהיה בסדר עם הציונים. השנה אנחנו עברנו הכשרה מעשית במסגרות שונות בטיפול בילדים, ונחשפנו להמון כאב, להרבה מקרים של התעללות והזנחה בבתים. מי יזם את זה? את מה? את הסרטון, את הסרטון, את הקמפיין. הזה? ניצן, מי יזם את זה? אנחנו יזמנו את הסרטון. אתם בעצמכם. כחלק okay. מקמפיין שהילדים בעצם עכשיו, הם היו סגורים בבתים שלושה חודשים, אף אחד לא ראה אותם. זה ילדים שעוברים פגיעה בתוך הבתים, ואין להם בעצם למי לפנות, והם עכשיו יוצאים בתום הקורונה אל העולם, אל המסגרות. אני אגיד לך מה אני לא מבין. בדמיון שלי, דווקא כשיש, מי שרוצה שיענה, כשיש את כל המשפחה בבית,
יותר קשה לפגוע בילד. לא נמצא הורה אחד או ילד, כולם בבית. המנגנונים האלה של פגיעה בילדים והבתים שנוצרים סביב הדבר הזה, הם ממש לא מה שאתה מדמיין. זאת אומרת, פגיעה יכולה להתרחש בתוך הבית כשכל המשפחה נמצאת בבית. זה השתקה, זה סוד. חשוב להגיד שאחד מכל חמישה ילדים במדינת ישראל נפגע. אחד מכל חמישה? אחד מחמישה נפגע בבית. מה המספרים בתקופת הקורונה? יש כבר איזשהם נתונים? אין נתונים עדיין, לא ממש יודעים, והרעיון הוא שבעצם ילדים בעצמם לא יכולים לפנות. אבל ניצן, הסרטון נחמד, והמטרה סופר חשובה. הילדים לא יראו את הסרטון הזה, ושיש התנהלות של משפחה בצורה עקומה, צריך משהו הרבה יותר דרמטי. בדיוק. כדי לעשות שינוי. ואני שואל, מהו המשהו הזה? אתה ממש צודק, ולשם אנחנו נכנסים, לדלת הזאת אנחנו נכנסים, כי הילדים האלה, מי שכן רואה אותם, זה מעטפת של אנשים, כמו למשל רופאים, גננות, מורות, שכנים ומדריכים, ועוד אנשים, כמוך, שמעון, שרואים את הילדים, ורק אם תפקח עין לסימני מצוקה ולהזנחה, תוכל בכלל להתחיל לשים לב אם יש שם משהו, ואנחנו יכולים גם לספר על חמישה ככה דברים שאפשר לשים לב אליהם, כדי להתקשר לקווים, אז יונית. מה חמישה דברים? אם נגיד בתור שכן, אוקיי? אתה רואה שילד שאתה רגיל לראות אותו במצב מסוים, פתאום הוא נראה כבוי קצת, פתאום עבדה לו שמחת החיים. אחד, שניים. אכילה, למשל, כל מיני סוגים של הפרעות אכילה, פתאום אכילה. שלוש. סימני חבלה. ארבע. לא, זה סימני חבלה, חשוב להזכיר שזה... הרבה פעמים יגידו, הילד, כאילו, יש הבדל בין סימני חבלה שילד יכול ליפול, או להתרד, ומול סימני חבלה במקומות... אתם זוכרים את השניים האחרונים או נעזוב? זיתי את אחד מהסממנים האלה, מה אני עושה? הרעיון הוא באמת להסתמך גם על תחושת בטן, אנחנו כולנו עם תחושת בטן. ואז מה אני עושה? פונה לשירות הרווחה? פונים, כן, יש שלושה טלפונים שמופיעים, מאחורי הקו יושבים אנשים שרק מחכים לעזור לילדים האלה, אני חושב שהצופים הבינו אותה, הייתם, אני רוצה לשאול אתכם שאלה שצצה לי בראש תוך כדי. למה מתעללים בילדים? מי עושה כזה דבר? למה עושים את זה? שאלת השאלות. את אומרת לי אחד מכל חמישה ילדים בישראל. זו מחלה, אלימות כזאת, היא באמת, היא מחלה חברתית, היא נמצאת בכל מקום. זה עובר במשפחה, זאת אומרת, זה תוכנית שלמה הדבר הזה. אבל אנחנו פה בשביל... אני אראה להם, מוסי, אני אראים להם, שנייה. כחברה, לטפל במחלה הזאת. אנחנו לא יכולים להשאיר את המחלה. אולי באמת צריך, אני אומר למוסי, שומעת לנו, אולי צריך להשקיע בזה יותר כמה דקות מסרטון, כי, תשמעו, אני עושה הרבה אייטמים, אני לא מבין את האייטם הזה, באמת. יכול להבין שמשהו שולי, אתם מדברים פה על תופעה רחבה, שהורים פוגעים בילדים שלהם, אני מתקשה... אבל זה לא חדש, שמעון, זה לא חדש גם לך. אחד לחמישה? אחד לחמישה? אתמול היה. אחד לחמישה ילדים, אתה יודע מה זה אומר? אתמול היה, הייתה, הופיע ידיעה, ש... בונה, אתה טוב בחשבון. לא כזה. זה שלך? לא כזה. חברים, אנחנו אוהבים לסיים. אבל יצא לי טוב, אתה רואה, הכנסת אותי לידיים. רציתי רק להגיד שבאמת הקווים, המספרים שלפנות אליהם, זה גם משרד הרווחה, גם מועצה לשלום הילד, וגם 105, שזה קו שעוזר להגנה על ילדים, תפקחו את העיניים, תשימו לב באמת לסביבה שלכם, על ערבות הדדית. זה משהו שככה תמיד, תמיד חסר אותו ותמיד טוב שיהיה. תפקחו העין, כל מי... הייתי שואל אתכם מאיפה, איך הגעתם לזה, אבל זה באמת לשיחה יותר ארוכה ובעיניי יותר לעומק. ניצן לוטם, יונית... רוזיו. רוזיו, אחות של ארז צדוק. איזה מזלת? דגים. ואתה? אריה. יפה מאוד, מעניין מאוד. פרסומות? היא בהלם. יום. טוב, אנחנו שנייה פונים ימינה מהקורונה ושמאלה מבעיות קשות ששמענו על ילדים, התעללות בילדים מימי הקורונה. ואנחנו רוצים לזכר בעוד יותר בעיות קשות שיכולות להיות לנו. שמרחפות מעלינו, יותר נכון, מתחת לרגלינו ולרעידות אדמה, חס וחלילה. דודו קודלר, מומחה לחיזוק מבנים, ערב טוב לך. ערב טוב. תגיד לי, כמה בישראל מודעים, כמה ישראלים מודעים לעניין שחלילה עלול לקרות פה אסון? תראה, בחמש, שש שנים האחרונות יש איזושהי התעוררות בנושא.
גם המדינה בעצם, וגם בעצם אנשים פרטיים שגרים בבתים פרטיים, הם בעצם... נפקח להם העיניים בנושא. היום בישראל יש לנו מצב של בין 40-50% מהמבנים היום, שקיימים היום, הם מועדים לפורענות בזמן רעידת אדמה. זאת אומרת, ברגע שיהיה פה רעידת אדמה ב-6.5 בסולם ריכטר, אנחנו בעצם יכולים להיכנס לאיזשהו ריסק שהמבנים בעצם, הרבה מבנים בארץ בסכנת קריסה. ולא מספיק שיש את הסכנה הזאת שהמבנים באמת ישנים ובאמת צריך לחזק אותם. יש את העניין שאנחנו יושבים בעצם על השבר הסורי-אפריקאי, שזה בעצם נקודת הרתיחה הכי גדולה במדינה. שברגע שיהיה רעידת אדמה מספיק עוצמתית באזור הזה, אז אפשר לדבר על מי אילת, הדבריה, על כל הקו הזה בעצם. מה אתה מציע? אגב, זה גם יכול להשפיע על מישור החוף, אבל מה אתה מציע בעצם לאנשים? אני, ההצעה שלי זה בעצם לשים לב איפה הם גרים. גם אם זה מבנה מגורים, מבנה מגורים משותף, גם אם זה בית פרטי, לשים לב, לראות שאין סדקים, שבאמת הבניין עומד על תילו, ולדעת שיש יש סוגים מסוימים של דברים שהם בעצם, איך נאמר, הם האות הזרה שלנו, כסכנה. אז אני עכשיו בונה בית, ובמקרה הבוקר, במקרה זה, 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 זה נכון. אני לא חשבתי על הנושא, איך אני נזהר מפני רעידות אדמה. איפה, כי אני כצרכן, זה פוגש אותי, למי אני אמור ללכת כדי לדעת, לוודא שאני עושה את הדבר הנכון ויהיה מוגן? אם אתה מדבר על בנייה חדשה מאפס, קודם כל, אז זה מתחיל ונגמר בתכנון. אתה צריך קונסטרוקטור, מהנדס, או ואדריכל כמובן, שתכננו את המבנה לפי תנאי השטח הקיים באותו מקום. לא... ויש רגולציה מן הסתם, יש דרישות בסיסיות של המדינה. אני צריך לדרוש משהו נוסף על מה שהמדינה קובעת בתנאי סף? ברור, ברור. היום, אני אגיד את זה משפט אחד. תכנון זול עולה... עולה יקר בהמשך. לא, כשאתה מתכנן בזול, אתה תשלם על עורך דין יקר. אז היום עדיף לעשות בעצם סוג של... לקחת עזרה מראש, לקחת בעצם... מקדם ביטחון. מקדם ביטחון, ובעצם ביחד עם המהנדס להביא יועץ קרקע לשטח, והיועץ קרקע צריך לתת את הדווי של הקרקע, מה השטח שבו בונים כרגע, מה התזוזות שלו, מה הוא מדבר. כמה סוגי, סתם פלוס מינוס בישראל, כמה סוגי קרקעות שונים יש? היום בישראל יש לך לפחות חמישה סוגי קרקעות. רוב המדינה יושבת על אדמה שחורה חרסיתית, זה אדמות חקלאיות בעצם, כל החוות שאתה רואה ביישובים, קיבוצים, מושבים, זה בעצם אדמות חקלאיות שהן הכי משחקות, שהן מושפעות מקור וחום. כשאני רוצה ארכיאולוג, אני הולך לריקלין, וכשאני רוצה מומחה לאדמה, למי אני הולך? יש יועצי קרקע בשביל זה, אבל עוד פעם. העניין פה שיש לנו באזור ה-40-45% מבנים בארץ, שהם כבר קיימים היום והם בסכנת קריסה. זה הנקודה שמכירה את כולם. דודו קודלר, עברת את הנקודה, חשוב מאוד, שיפנו לך מומחה לחיזוק מבנים, מומחה לתיקון סדקים בשיטת בטון דרוך. אמת. אולי פעם נספיק להבין מה זו השיטה הזאת, אבל כרגיל, זמננו קצר. תודה רבה לך, אנחנו נצא לפרסומות. אחרי זה אורח מאוד מיוחד. רמז, הוא סופר, הוא זכה בפרס, הוא איש מרתק, לפחות מה שקראתי. אל תלכו לשום מקום. טוב, עכשיו זה אורח יקר, אני מעולם לא דיברתי איתו, קוראים לו ארנון איטיאל. הוא סופר, הוא זכה בפרס... ספיר. ספיר. ביקורים. זה פוקס, שאדם כמוהו זכה בפרס ספיר. עכשיו, זה ספר מאוד מעניין על גזלן, שחברים מארגנים, כי הייתה זו תקופה, אני לא יודע אם אתם זוכרים, שהיה פה איזה סוג של תרלול, שאנחנו ניכנס לדמשק ונסדר שם את העניינים, שזה בעיניי משהו משוגע, וזה... אומרים לי שזה היה אחלה ספר. אז קודם כל, קוראים לספר אפרת דמשק אפרת. זה כאילו מאפרת לדמשק ובחזרה משהו כזה, אם אני מבין נכון. כן. וקודם כל, אני ממליץ לכם באמת מכל הלב לקרוא אותו, כי מדובר באיש מרתק. עכשיו, למה אני אומר לכם איש מרתק? הנה, מראים את הספר, אתם יכולים להוריד. זה בסדר. תחזרו אליי. תודה. זה ארנון. עכשיו, למה אני אומר לכם? כי אחרי זה היה רעיון איתו. ובראיון אותו הוא פתח במאה קמ"ש. ואמר דברים שבדרך כלל סופרים ישראלים, ותכף נברר איך הוא מגדיר את עצמו, לא כל כך אומרים, ערב טוב ארנון איטיאל. אהלן, ערב טוב. בוא נשאר אותך שאלה, למה אנחנו כל כך התלהבנו מהרעיון איתך? אתה שואל אותי למה אתם התלהבתם? כן. אני מניח כי זה, יש כאן, אתה יודע, אני לא בשורה הסטנדרטית הרגילה של סופרים ישראלים.
נכון, כי אתה בעצם הורדת מהצלחה, הוא אומר, לא היה לך, בעיניי יש בך משהו מאוד בריא, של היעדר פוליטיקלי קורקט, אתה מדבר על הגבר, אתה מדבר על תחושת המלחמה, אתה מדבר על יחסים בין נשים לגברים, אתה מדבר על זה שטלוויזיה הפכה להיות, במקום שאנחנו תהיה בידור, יש פה כל מיני גופים, כמו הטלוויזיה, שמנסים לחנך אותנו. ואני חייב להגיד לך שהכתב שראיין אותך, הוא כאילו או שהוא היה בשוק מוחלט, אבל הוא לא ניסה לך, הוא פשוט כבר כתב את הכל, או מרוב ייאוש ממך, או שמה, איך זה קרה? כי בדרך כלל, ברעיונות איתי, שאולי אני יותר מעודן ממך, אולי פחות, אחרי זה כל פעם מכניסים משפט כדי לחנך את האנשים, מסבירים, צריכים להזכיר שריקלין הוא מכך וכך כדי להכניס אותם. איתך לא עשו את זה, נתנו לך פרי, כי מה? אני לא יודע, קודם כל הכתב שעשה את זה, אלעד ברנוי, סופר מקצועי. אוקיי. ואני יצאתי מאוד מרוצה, בדרך כלל שמתראיינים או ש... הייתה כתבה פצצה. אז זהו, אז הוא לא היה מבולבל ולא כלום ולא בשוק, הוא פשוט היה מאוד מאוד מקצועי, זה כל הסיפור שם. בוא נתחיל איתך, אתה בעצם גדל בקיבוץ סעד, נכון. זה קיבוץ דתי, לא רחוק מרצועת עזה, אתה דתל"ש, אתה אחרי זה רב סרן נדמה לי? אני דתל"ש, זה דתי לשעבר לשעבר. זה סטטוס חדש שאני המצאתי. קודם כל זה יפה מאוד, אתה יודע שאומרים על הרבה דתל"שים שמחפשים לגור ביחד, ומתבאסים שהבנים שלהם, הילדים כבר לא דתל"שים, הם משהו אחר. אבל למה אתה דתל"ש? כי דתל"ש זה סטטוס. זה משבצת עם קטגוריות ודרישות והגדרות שאני לא עונה להם. ואני רוצה לחשוב שאני התפתחתי משם. אבל עזוב, זה לא... אתה לא רוצה לדבר על זה, בסדר. אני רוצה לדבר על מה שאתה רוצה, לא אכפת לי. סבבה, אני רוצה לדבר איתך על מה שקורה במדינת ישראל, כי בעיניי אתה מייצג איזה קול של שפיות, שאני מספיק מבוגר לזכור שפעם מלא אנשים חשבו והרגישו כמוך, וגם הרגישו חוסר פחד לדבר ככה. והיום, לדבר כמוך, צריך אומץ. ואני שואל אותך, תסביר לי, איך הגענו לזה? אני לא יודע איך הגענו לזה, אני יכול להגיד לך לגבי המצב שלי, אני לא חייב כלום לאף אחד. אתה מבין, אני לא חייב כלום, לא מבחינת פרנסה, לא מבחינת... איך זה? למה אתה לא חייב כלום מבחינת פרנסה? כי יש לי פרנסה, אני לא מתפרנס מהאומנות שלי ומהכתיבה שלי. אתה מתפרנס מגינון? כן, אתה מבין? אוקיי. אז שימון שאל על איך זה התחיל. אני חושב שאנחנו כבר סוג של, והוא גם רמז לזה קודם, אנחנו כבר קצת בתחילת היציאה, כאילו אנחנו רואים... הנה, אתה יוצא ומתראיין, והנה גם, אופס, זה עבר חלק. אז כמה אנחנו בשלב היציאה, ואיך היא נראית? איך היית מצייר אותה קדימה? אני לא יודע בדיוק להגדיר את זה בתור שלב, אבל מה שאני כן יכול להגיד לך, שמה שאני מרגיש, מקבל בחודש האחרון, מאז שזכיתי בפרס, יש צמאון מאוד גדול. לדיבור כמו שלך. כן. מה זה דיבור כמו שלי? לדיבור, זה לא שלי הדבר הזה, זה דיבור של בן אדם נורמליים, זה... ואני, כל מי שאני נוגע בו, מימין או משמאל, אי אפשר להישאר אדיש. בוא ניקח דוגמה, כי אנחנו כל הזמן מרחפים מסביב. אתה רוצה לדבר על גברים נשים, אתה רוצה לדבר על המלחמה. אתה למשל, המלחמה אומר, התחושה הזאת של להחזיק את הנשק, לדעת שאני יכול עכשיו ללכת להרוג מישהו, זה מציף אותי, זה מלא אותי. כן. זה מה, אני לא המצאתי שום דבר. מה זאת אומרת? כלומר, אז אני אומר את זה, אבל הדבר הזה הוא, לא יודע, תשמע, מי הולך לראות מי הולך לראות סרטי פעולה? גברים, בורגנים, כמוך וכמוני. למה? כי הדבר הזה מפעיל אצלם דברים. אתה חושב שיש פה ניסיון לסרס את הגברים? אני לא יודע אם ניסיון, אבל זה קורה. כלומר, אני לא יודע אם מישהו מנסה לעשות זה בכוונה, אבל מה זה לסרס? זה נורא דרמטי מה שאתה אומר, אבל אני חושב שכן, שהיום... זה אתגר בשביל גבר לממש את הגבריות שלו, לממש את הייעוד שלו. זה אתגר, תמיד זה היה אתגר, אבל היום יש אוהבים חדשים, כמו פוליטיקלי קורקט וכמו אלף ואחת דברים אחרים שדיברתי עליהם. זה לא פשוט, אבל זאת המשימה שלנו. בפרספקטיבה, קח אותנו עשור, שני עשורים אחורה, מה הדוגמאות שהוצאו מחוץ לפוליטיקלי קורקט בעשור, שניים האחרונים? אתה רוצה להכין לזה עבודת סמינריון, אבל... לא, אבל הוא יזרוק לך כותרת פה שתביא אותך, תוביל אותך לשאלה הבאה. אני לא יכול... מה? לא יודע, זו שאלה ענקית, כלומר, מה... לא, אבל דוגמאות, כאילו, קודם הוא דיבר על... מה, דיברת שכאילו מונעים מגברים... סתם, מה שהוא אומר, לדבר בשבח התחושה הזאת שהטסטוסטרון מציף אותך, זה לא היום, זה לא מקובל. אתה צריך להגיד שאתה אישה, אתה נשי, אתה צריך להבין את האויב.
האויב הוא לא צריך להרוג אותו, הוא מדבר על האויב בקטע, אני הולך להרוג אותו. אני אתן לך דוגמה למשל למה שאתה רוצה, תראה. אני לא יודע, זה בשידור הדבר הזה? כן, אנחנו בשידור. אני הולך להגיד משהו נורא והיום. תגיד. יש הבדל בין גברים לנשים, סליחה. לא, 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 חבר'ה, תעצרו את השידור. חבר'ה, לא, לא, יש דברים שלא יהיו פה באולפן. רצית כותרת. אני שמח, כן. רצית כותרת. תראה מה זה על זה. יש הבדל בין גבר לאישה, בסדר? ואתה יודע, היום מדברים על שוויון בין גברים לנשים. אני חושב שהסיפור הזה, כלומר, אתה יודע, מי שמקופח, אני האחרון שהתנגד למאבק שלו, אבל המחשבה הזאת שגברים ונשים נמצאים בעצם במין שורה אחת ושניהם רצים קדימה לאותה מטרה וצריכים להגיע לאותו מקום ויש להם אותם קשיים ואותם דרישות, בעיניי זה מופרך. זה מישהו כאן איבד קשר עם המציאות. אתה חושב שאנחנו בתנועת מטוטלת שהולכת לחזור למה שהיה פעם לפני 30 שנה, ואתה אחד מהמבשרים שלה, כלומר, החזרת השיח הפתוח, להגיד יש הבדל בין גברים לנשים, או שאתה כל בודד שמסמל איזה כמיהה, אבל המצב יהיה כמו שהוא. תראה, כל דבר הוא נתון לתנועת המטוטלת, כן? זה ברור. אני חושב שכן, שיש תנועה שעולה ומתגברת, שתנועה שמתנגדת לפוליטיקלי קורקט, ותנועה שרוצה להגיד את הדברים כמו שהם, ובן אדם שחושב מחשבה, מותר לו להגיד אותה, מותר לו להשתמש במילים, ומותר לו להגיד גם דברים נגד כל מיני לוביסטים. תשמע, יש לי רק בעיה אחת איתך, אתה שונא את ביבי, זה מבאס אותי. מה לעשות, אי אפשר, אף אחד לא... לא, תן משפט, כן נפתח, תן משפט, נו. לא, זה מצחיק. פני קדימה, תוך כמה זמן נראה שינוי? קודם כל, אני לא שונא את אף אחד. כן, אני יודע, אני יודע, אני אומר בדיוק הפך. תגיד לי, מה הספר הבא? או, השאלה גדולה. אני עובד על זה, אני לא יודע, נראה. אתה אבל רוצה לכתוב עוד ספר? אני חייב לכתוב עוד ספר. למה אתה חייב? א', אתה יודע, אם אתה רוצה להזמין אותי פעם שנייה, אתה תוכל לקרוא לי סופר, מבחינתי רק אחרי שכתבתי שני ספרים. כי כרגע אני איש שכתב ספר, אני לא סופר, אוקיי? ותשמע, זה הייעוד שלי. צר לי. זה הדבר שלי. ארנון איטיאל, יפה מאוד, תותח. אני מחכה בציפייה, אני נשמח לראות את הספר הבא שלך. שמחה. אנחנו נשמח גם לראיין אותך עוד. ובימים נשמחו לסופר כוכב. אני עמום, לא כתוב לנו את השידור שיש הבדל בין נשים לגברים. חברים, אני לא אהיה פה מחר, יש לי מחר יום הולדת, זו האמת. אתה איך הלועזי. מזל טוב, מזל. תודה רבה. אם היינו יודעים, היינו מביאים לך. מזל הקרב, מזל תאומים, מזל סרטן. אתה נראה פחות ממה שאתה. תודה רבה, אל תגיד את זה. חברים, אנחנו נתראה פה בשבוע הבא. מיד אחרינו יש... אנחנו הולכים, ואחרינו ליטל שמש, משדר חדשות, להתראות.